עכשיו אני מבין, כן? לא, וואי, אני בא לכם. יאללה, תסתכל. הלו. רומית, אני תכף מגיעה. אני מסיימת הכל ואני בא. לא, לא נשאר לי עוד הרבה. אני רק מסיימת לק ואני באה לבית ספר. בסדר, רק הנה אני באה. כן, הנה אני מנגנת לו ואני באה. וואי, די לאכול כבר, די! אני באה. אבל את כל היום אוכלת, עכשיו צריך כמו איזה לא יודעת מה. יכולת ללכת לשמנה, תשמעי לי. נשבעת שלא ידעתי, כי אמרו לי שאין שיעור, נשבעת. אמרו שמתחילים בעשר, אני לא ידעתי. אבל יאללה, נו, רומית, בבקשה, אל תשגעי אותי. אבל רומית, בבקשה, נו, די. טוב, זהו, אני באה, אני באה. אבל מהר, תתעוררי. ולפני שלשום, וכל השבוע. לא, לא, היא פשוט כל השבוע. טוב, תבואי אליי, אעשה לך בדיקה. בואי תראי את איך את נראית. זה גזר וזה. זה יפה. אז אני, יא, לא אמרתי לא יפה. את רואה, זה מה שאוכלים, זה מה שלא אוכלים. אז אני מבקשת שאת חוזרת היום הביתה, להרביץ ארוחה טובה, בערב גם לאכול משהו קל. מחר בבוקר עדיין להמשיך לאכול, ואני מקווה שכמה ימים לא נתראה. תרגישי טוב, מאמי. אפשר אישור בבית ספר? שאת רוצה זה, ברצון אני אתן לך משהו מהסגנון. היום לא מרגישה טוב, תרגיש טוב מחר. מה אני עושה? לא נגיד. אין אף אחד, אין אף אחד בכיתה, הלו, אני רק מסיים את תוכנית ואני אבוא. הלו? אבל אני באימון בוקר ואני רוצה להגיע לאולימפיאדה בעוד כמה שנים. נו, רומית, נו, מה מתמטיקה עכשיו בראש לך? יאללה. אוקיי, רגע, שנייה, שנייה. הלו, רומית. רומית, תצילי אותנו. אני משתגע. אנחנו שלושה ימים בלי אוכל בלי מים, תצילו אותנו. אל תציל אותנו. אה, רומי, שמעתי יש מלחמה עם סוריה והמקלטים פה לא מוגנים, אני מפחד לבוא לבית ספר. אני מפחד, אבל אין, זה לא מוגן שם, ויש שם זה, ואין שם כמו מקלט וזה, ומפחיד אותי, רומי. לא יודע, רומית, מה אני אעשה? אני מפחד, אני לא מפחד, אני מפחד לבוא לבית ספר. לאלה מי? מי לא בסדר?
חושבת שכמו יום של עצמי. עכשיו? לא. עכשיו, מסתיים. אוי, לא. הלו. אני רק מסיימת משהו ואני באה. אני לא מסיימת. אני רק נושבת אוויר ואני באה. אוי, קצת לי המוח כבר. כן, תעשה לי טובה, יעקב, תעשה לי טובה. אני לדעתי, אף אחד לא יגיע היום לבית ספר. תשמע לי, אף אחד לא יהיה בכיתה. יש להם שיעור עכשיו, ברור. רומית, כולנו כבר כאן, תסתובבי.